לפינה שלנו, מה אורי ברד ראה השבוע בטלוויזיה, במקום לראות את העונה החדשה של מה אתם הייתם עושים, הפרק שאברי גלעד מתחנן שתראו ואף אחד לא מסייע. והפעם, במה אורי ברד ראה השבוע בטלוויזיה, במקום לראות את העונה החדשה של מה אתם הייתם עושים, הפרק שאברי גלעד מתחנן שתראו ואף אחד לא מסייע. קטע מתוך התוכנית שלומי וסתם, בכיכובם של שלומי שהוא אינו ילד, וסתם שהנעליים שלו תפורות הרגליים. והפעם שלומי וסתם פוגשים את בלבולית הבלשית. אני יכול לעניין אותך באיזו תרמית פירמידה? באיזו הזדמנות עסקית? הזדמנות עסקית. כל זה לא. ככה הייתי קרוב, ככה. יש לנו איתות מבלבולית הבלשית. אחת, שתיים, שלוש. עשר, עשרים, שלושים. מי שעומד מאחוריי ומצדדיי הוא עומד. שלום לכם, מצאתי אתכם. ואני רוצה לספר לכם שגם המשחק בעולם החיות הוא מאוד מאוד חשוב. ואני רוצה להכיר לכם שתי חברות טובות שלי שמאוד אוהבות לשחק. טחינה ופיטה. החברות שלי הן חמוסות. החמוסות מהמילה לחמוס, לגנוב. החמוסות האלה חייבות לגנוב כי ככה הן מתקיימות, זה הטבע שלהן. אני ממשיכה לשחק עם טחינה ופיטה החמוסות, וזכרו, לשמור על בעלי החיים ולכבד אותם. להתראות! אף כוכבת ילדים לא נפגעה או השתתפה במהלך הצילומים.